כאן זה המקום היחיד שלומדים בו על הים, על הים. תחשבו על תקופת מבחנים שמתכוננים אליה בחליפות צלילה, בן אדם. תחשבו שאתם הולכים לתת חזק בפיפטורים, ואז לצאת מהמעבדה ולהריח ים. תבינו שבמקום לרצות לדלג על שיעורים, אתם גומרים את התואר סקיפרים. תתחברו אל הים גם בקיץ וגם בגשם שוטף, ותגלו שהדרך היחידה ללמוד כאן היא כתף אל כתף. הגיע הזמן לעולם אקדמי חדש ואמיץ. אנחנו קוראים לזה ווילר, חוויית לימודים מתקדמת. בלי גרם של ציניות ובלי להשוויץ. בואו לגלות מה זה ווילר ביום הפתוח בקמפוס מדעי הים של רופין במכמורת, ב-1 ביוני. ותבינו איך זכינו בסקר התאחדות הסטודנטים כבר 3 שנים ברציפות. רופין, לראות מעבר לאופק, יחד.